כן, אני יודע. אתם עומדים לקרוא איך מתי בייסורים ולהגיד, שיואו, זה נשמע ממש מגניב. מגנס, גם אנחנו יכולים למות בייסורים? אז לא. פשוט לא. אל תתחילו לקפוץ מגגות בתים, אל תרוצו לכביש ואל תציטו את עצמכם. זה לא עובד ככה. אתם לא תגיעו לאן שאני הגעתי. וחוץ מזה, תאמינו לי שלא תרצו לעבור את הדברים שעברו עליי. אם אין לכם חשק לא מוסבר לראות לוחמים על מתים, קוצצים זה זה לחתיכות, חרבות מכסחות אפים של ענקים ואלף מאפלים בתלבושות אופנתיות, אם אתם לא בקטע הזה, אפילו אל תשקלו למצוא דלתות ראשי הזאבים. קוראים לי מגנס צ'ייס, אני בן 16. זה הסיפור על איך שהחיים שלי התחילו להידרדר, אחרי שנהרגתי. היי, היום אני הולכת לעשות סקירה, ספר הראשון בסדרת מגנס צ'ייס והאלים של אוסגרד, לאהבה קיץ, שכתב ריק ריורדן. כן כן, אותו ריק ריורדן, מחבר ספרי פרסי ג'קסון. אולי קראתם כבר את הספר המאמם הזה פרסי ג'קסון ו... טוב, לא משנה, נדבר על זה בסרטון הבא. לספר הקסום, המגניב... די, נו, נגמרו לי כל התארים לספר. טוב, נו, יופי, אז... לספר המצחיק, הקורא מצחוק, המגניבול שלנו, יש 455 עמודים, 72 פרקים, וככה רק המסירניות. הספר יצא לאור באנגלית ב-2015 ותורגם לעברית בשנת 2016, על ידי כנרת, זמור הביטן ומובן דביר. הספר עולה 94 ש"ח והוא נכתב בגוף ראשון, על ידי מגנס צ'ייס, גיבור הספר. מגנס צ'ייס לא זוכר מתי חי חיים רגילים. מאז מותה המסתורי של אמו, הוא שורד ברחובות, לבדו וסומך בעיקר על עצמו. הכל משתנה ביום הולדתו ה-16, כשדודו מפוקפק מגלה לו את זהותו האמיתית. מגנס הוא בנו של אל נורדי, בעל כוחות אגדיים ותפקיד מכריע במלחמת האור בחושך. עכשיו על מגנס לנדוד בתשעת העולמות, בחיפוש אחר להב הקיץ האבוד שיחריע את גורל היצורים כולם. בדרכו יהיה עליו להיאבק באנשי אש וכפור, ללכוד את נחש העולם, להרים על אלים זוהמים ולפני הכל לוותר על חיה. יש לי שתי דברים חשובים להגיד לכם. אחד, עכשיו אני קוראת את הספר השלישי בסדרה ושואלת את עצמי את אותה שאלה ששאלתי גם בזמן קראת הספר השני בסדרה והראשון. איך ריק ריורדן הסופר עושה את זה? באמת. איך הוא מצליח להצחיק אותי? איך תגידו לי? איך? אנשים רבים ניסו להצחיק אותי ללא הצלחה. אנשים רבים היו, אבל הוא, הנה דוגמה. הוא עיף מבט מעבר לכתף, הם באים. לא ראיתי אף אחד, כשסתובבתי בחזרה, בליץ לא היה שם. סנאתי כשהוא עושה את זה, פשוט, פוף! הבחור הזה היה כמו נינג'ה, ארפד נינג'ה חסר בית. אתם מבינים איזה מצחיק זה, מבינים? הדבר השני שרציתי להגיד זה, אל תקראו את הספרים מגנס צ'ייס לפני שתקראו את הסדרות הבאות שכתב גם הוא, ריק ריורדן. פרסי ג'קסון והאולימפים, גיבורי אולימפוס וגורלו של אפולו. כי זה מה שהספר הזה עושה, משלב בין הסדרות הללו בספר השני והשלישי של מגנס צ'ייס. היו היו ילדים טובים שנתנו לייקים ונרשמו לערוץ של תולעת ספרים הנחמדה, ורשמו לו בתגובות אם אי פעם קראו את הספרים בסדרות הבאות, פרסי ג'קסון והאולימפים, גיבורי אולימפוס וגורלו של אפולו. אם כן, האם הם אהבו אותם, ואם לא, האם הם מתכננים לקרוא אותם בקרוב. וכך היה, ואז ברוב התרגשות שיש לתולעת ספרים 100 ומשהו סאבים, היא קפצה מהתרגשות הסוף.